בוקר טוב, זק. בוקר טוב אורי, מה שלומך? בסדר גמור. בוקר עם בשורות, אני מקווה. גם קצת בוקר בהקשר מיוחד. מיוחד, בהקשר של השיחה שלנו. אני אגיע לזה עוד מעט. ניקח רגע להציג אותך, אוקיי? זק הוא לוחם במילואים, והיום מנחה ומטפל שעוסק בליווי גברים בתהליכי חוסן וריפוי, דרך מעגלי גברים בעיקר, עבודה עם נשימה, עם קרח ועבודת גוף נפש, עבודה סומטית. אה, עבודה מאוד מאוד משמעותית, גם נוגעת בדברים שאני עושה, אז זה משמח אותי, מרגש אותי. עוד מעט נדבר, אני רוצה לשמוע ממך עוד. אנחנו לא ממש מכירים, יש לנו רק היכרות מאוד ראשונית, כן. זה מאוד מאוד משמח אותי ומסקרן אותי לשמוע על העבודה החשובה הזאת. אני אגיד רגע, קודם כל, שלי קוראים אורי אשכנזי, אני גם בתחום הטיפול, גם עובד בנושאים של גבריות, והשיחה שלנו היא חלק מפרויקט שנקרא סיפור 555, שזה שרשרת ראיונות עם גברים, שבה כל גבר מרואיין ואז מראיין, סביב שאלות של גבריות, משמעות, חיבור לנושאים האלה. והנושא שאתה בחרת לדבר עליו הוא מעבר לקרב, חזרה לעצמי. כותרת מרתקת בעיניי, מאוד נוגעת בי. עוד לפני שאני מבין מה זה אומר מבחינתך, ואני אשמח להתחיל עם זה, אשמח לשמוע מבחינתך מה זה אומר מעבר לקרב, חזרה לעצמי. אז היי, בוקר טוב, תודה, כיף לראות אותך. אה, מעבר לקרב, חזרה לעצמי, זה בעיניי דבר שהוא חברתי בכלל. אפשר תמיד להיכנס פנימה לתוך חוויות לחימה של האינדיבידואל, וכמה זה קשה לחזור הביתה, ואני יכול לדבר על זה שעות גם כן, על המילואימניק שמנחית מסוקים בשטח לחימה פעיל, ואחר כך שהוא חוזר הביתה, ואשתו אומרת לו, תוריד את הזבל, אז מה את רוצה? מה הקשר? יש ממש נתק בין שני סוגי מציאות שאדם חי. אבל כחברה אנחנו חיים בשדה קרב כבר לפחות שנתיים. והדבר הזה יש לו השלכות שאנחנו לא מתייחסים אליהן. אני רואה בזה כמשימה חשובה לחבר אותנו כחברה לתוך תחושות של קהילה, לתוך ריפוי קולקטיבי, לתוך הכרה בכלל. אז, שקשה, שמאתגר, אז זה נושא שלם. אתה אומר בעצם, כאילו שני דברים אני שומע שאתה מעלה. הנושא אחד זה המעבר ממציאות של להנחית מסוק, יריות, כל הסיטואציה הדרמטית וההישרדותית של הקרב, למעבר שאתה צריך לחבק ילד על הידיים או להוריד את ההשפעה. מציאות כל כך שונה, ואתה מדבר גם אה, על זה שפתאום כל החברה שלנו היא בעצם כבר לא במציאות הפשוטה של הורי ילד או זוגיות, אלא מציאות מאוד הישרדותית. כן, אני חושב שזה בכלל הגיע לאיזושהי נקודת רתיחה ב... באזור המתקפה האיראנית, בתוך המלחמה, זה גם מה שאני שומע מהמון אנשים, שפתאום כולם הבינו, טוב, אזעקות, בסדר, הבנו, אנחנו מכירים כבר, מה קורה לי כשאני שומע אזעקה? כן. הדופק עולה, הנשימה קצרה, יש לי צמרמורת בעורף, אני נלחץ, אני פה, אני שם, אני אפאתי, אבל יש לנו תגובות לזה. אה, ובאזור המתקפה האיראנית, אני חושב שכחברה, כשבעצם נפל פה הטיל הראשון, בפגיעה הראשונה כולנו הבנו זה אמיתי ואני בסכנת חיים. אה, וכחברה הבנו שאנחנו יכולים למות, ואני חושב שיש לזה השלכות. יכולים למות כמו הפרט או החברה. כמו הפרט, החיים שלי בסכנה, אני בסכנת חיים. כל אחד מאיתנו, לא משנה אם הוא גר בתל אביב, לא משנה בחיפה איפה או אתה, בעוטף, כן, אתה מתמודד עם חוויה הישרדותית. פתאום החוויה של הקרב, של הלוחם בשדה הקרב, הגיעה אלינו הביתה. לגמרי. לילדים, להורים, לסבא והסבתא, לכולם. ברמה כזאת או אחרת כולם חוו את זה, אני מאמין. כן, ואז מעניין אותי שבחרת את המילים בחזרה לעצמי. כן. זה מה יש בסוף, זה מה נשאר. העולם בחוץ הוא יהיה מה שהוא יהיה. יש לי מורה שאני מאוד אוהב, גילי שלג, והוא תמיד אומר שעולם כתיקונו נוהג.
זאת אומרת, כל מה שהיה הוא מה שיהיה, היו מלחמות, היו דברים קשים, ויהיו דברים קשים, וזה מה שנקרא ככה הסיבוב של הכדור, ואנחנו בעקומה של הגל הפחות נעימה. אבל כן, כלומר, אם אני מבין אותך נכון, אתה, במילים בחזרה לעצמי, זה כמו כבר הכלי להתמודד עם המציאות המטורפת הזאת. לגמרי, לגמרי. וגם להבין שיש פה השלכות שאנחנו, גם המלחמה של המדיה ושל התודעה זה עניין. אנחנו חיים בדור שבו מאוד מאוד קשה לדעת מה נכון ומה לא נכון, וההפחדה היא מאוד מאוד חזקה, וכל מה שקורה ברשתות, ואנחנו הכי חשופים למה אי פעם שהיינו.